חודש האביב. ובחודש האביב, בארבעה עשר בו, זמן חירותנו. והיה היום עודכם מארץ מצרים. היום הייתם לאב. עוד ראשונה. אני מבקשת כולם למצוא כוס ברכה נישא לבשורת האביב, בשורת ההתחדשות והצמיחה. אם ברכה הגפן פיתה הסלחה השירה הזאת. השירה לאדוני כגאו גאה, סוס ורחבו רמה בים. עזי וזמרת יד ויהי לי לישועה. אמר אויב, ארדוף אשיג, אחלק שלל, תמלאי בו נפשי, אריק חרבי, תורישמו ידי, משפטה ברוחך כי שמו ים. צללו כעופרת במים אדירים. שרמו עמים עיר גזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יחזי מורד,
נמוגו כל יושבי כנען. אמן סלע ומשה ריקדים ויניקר ומשלי סלע סלע ויהי קורו כמה צח וצן כמיים ויהי קורו כמה צח וצן הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו מהחמיץ, שנאמר ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים בוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צידה לא עשו להם. על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. חתול ארוך שפם, מחשבה
שמאת גורם עצום, זה יחייה
אחר כך אבא שלי התחיל לבדוק את כל המדינה.